שלום, קוראים לי אדוארד ואני תלמיד של אוניברסיטת חיפה והתבקשתי לעשות עבודה בנושא מה זה אלוהים בשבילי. אני מאוד שמחתי על העבודה הזאת כי כל כך הרבה שנים, עוד מילדות הייתי שואל בעצם מה זה אלוהים, למה הכל ככה בעולם הזה, ומאוד שמחתי לתת תשובה על שאלה הזאת עכשיו, כי עכשיו יש לי תשובה. ואחרי כל כך הרבה שנים של חיפוש הגעתי למסקנות מאוד מעניינות. האלוהים זה הקשר בין הדברים. קשר. דווקא לשים דגש על הקשר. אנחנו כל כך הרבה פעמים מחפשים תשובות במקום אחר, אבל דווקא מילה קשר היא מבטאה את אלוהים. ובואו נראה למה. בואו נראה איך זה קורה בדיוק. אז לדוגמה ניקח משהו פשוט. זה סרגל אלומיניום. סרגל אלומיניום. חומר קשה. סך הכל פרוטונים, ניוטרונים ואלקטרונים. וניקח תפוח. שזה פרי עץ, דבר מאוד מעניין. יש בה כבר צורת חיים כלשהו, כן? זה גודל, זה מסתובב, זה מרגיש בצורה מסוימת. מה ההבדל ביניהם? מה ההבדל? מה זה שהוא כמו מת וזה כמעט חי? כן? יש בו חיים. מה ההבדל? ואנחנו נמצא שבחומר אין הבדל. זה פרוטונים אלקטרונים וזה פרוטונים אלקטרונים. ואין שם שום דבר אחר. זה בנוי מאותו חומר בדיוק. אבל תראו איזה הבדל. ומי עשה את ההבדל? אלוהים? כן. ההבדל עשה קשר בין פרוטונים ואלקטרונים. זה האלוהים. הקשר ביניהם. זאת אומרת, אנחנו לוקחים סכום מסוים של פרוטונים ואלקטרונים ובונים אותם בצורה מסוימת, בונים ביניהם קשר ברמות שונות, אנחנו מקבלים חומר שונה. כך נגיד אם ניקח מולקולות והקשרים ביניהם, מה קובע החומר, מה קובע הקואליטי שלו, האיכויות שלו? הקשר. משהו שלא ניתן באמת להרגיש, אבל מובן לנו שהקשר קיים, הם נקשרים אחד בשני. טוב, תגידו שזו תשובה לא מספקת את הכל, בוודאי. ומה הם חיים שלי? איפה פה קשר בין אלקטרונים לחיים שלי? גם פה נכנס קשר, אבל קשר ברמה הרבה יותר איכותית. קשר בין האנשים. כי אם ניקח אותי כאדם, מה אני צריך בחיים האלה? לא צריך כלום. לא צריך הרבה, הייתי אומר, כן? אלה קצת כבוד, מושכלות, קצת חיים, אוכל. אבל אני תלוי בכל כך הרבה אנשים היום. אני תלוי באלה שמחפשים את הנפט. אני תלוי באלה שתופסים את הדגים. אני תלוי באלה שתופרים את הבגדים. אני תלוי בכולם. אין היום אדם שיכול להיות חופשי לגמרי. זאת אומרת, הקשר הוא כבר קיים. אבל שאלה היא עד כמה הקשר הזה איכותי בינינו. אנחנו כל הזמן מתלוננים, אני מתפלל, לא מתפלל, דתי, לא דתי, האלוהים זה הקשר בינינו. אם אנחנו נבנה קשר טוב בינינו, אז בוודאי שהחיים יעלו ברמה הרבה יותר טובה, הרבה יותר מוצלחת. איך זה מתבטא בצורה הכי פשוטה? אנחנו כמעט 8 מיליארד אנשים בכדור הארץ. והכדור הארץ, לפי כל המחקרים של היום, מייצר אוכל ל-10 מיליארד איש. יש אוכל ל-10 מיליארד איש, ואנחנו סך הכל 8. ומה יוצא? יוצא מיליארד באפריקה רעבים, מיליארד בסין רעבים, חצי מיליארד ברוסיה רעבים, יש מדינות באירופה שהם רעבים, מיליארד בהודו רעבים. חצי מהאוכלוסייה של העולם לא מקבלת אוכל בהספקה טובה. אין מספיק. איך זה יכול להיות? בוודאי, הקשר בינינו הוא לא כל כך טוב. כי כל אחד דואג לעצמו, כל אחד דואג לאישי שלו. לפי כל הבדיקות, זה בדיוק התנהגות של תא הסרטן בגוף שלנו. כי תא של הסרטן, אמנם שהיא תלויה בגוף, היא דואגת רק לעצמה. בסופו של דבר מביאה למשבר בגוף, מחלות קשות ומוות. ככה אנחנו היום מגיעים למשבר מאוד רציני ובעייתי. שהכל לא משגשג בדיוק לפי איך שרצינו. והבעיה היא כבר לא סוד לאף אחד. כל הכלכלנים אומרים שהבעיה היא קשר בינינו, האגו שמפריד בינינו, כי כל אחד רוצה לנצל את השני ולא לעזור. ובמקורות של יהדות, בחוכמת הקבלה, החכמים אומרים שלא יהיה לנו ברירה. אנחנו נגיע למצב כל כך קשה ורע שאנחנו נצטרך לפנות אחד לשני ולבנות קשר חדש, שהוא נקרא ואהבת לרעך כמוך. תראו איזה יפה, מדובר על קשר שאני דואג לך לפני שאני דואג לי.
מדובר על קשר כל כך איכותי, שלא יהיה לי שום דאגות, כי אני יודע שאתה דואג לי, אני דואג לך, תראו, אנחנו הופכים להיות לגוף אחד. ואז החיים מתמלאים בכל טוב. אם הקשר בינינו קובע מה החומר, אם הקשר בינינו קובע גם איכות החיים, אז קשר בינינו, הקשר הזה הוא האלוהים. וסך הכל מה שצריך לעשות זה לבנות אותו בצורה טובה. אז אני מאוד אשמח שכל אחד מאיתנו ישים לב איך הוא מתייחס לאנשים סביבו, איך הוא מתייחס לאנשים בעבודה, לקרבי משפחה, לחברים, כי אני באמת מאמין למקובלים של היהדות, שאם נבנה את הקשר הזה טוב, החיים שלנו יעלו לרמה חדשה וטובה. שמחתי מאוד, נהיה בקשר טוב. תודה.